מתקשר, כמובן מתקשר, וואי, אתם לא יודעים כמה זה כיף להגיד את המשפט הזה. אני מתקשר מלידה, זאת אומרת שכל החיים שלי ראיתי ישויות, אמיתים וכל דבר, זה לא משהו שהיה מתואר אצלי. מגיל אפס, אמא שלי מתקשר גם כן, היא דאגה שאני אשאר כזה. ובעצם אני... היה לי תהליך ארוך מהסיפור הזה, תמיד דיברו אותי חבר'ה וראיתי אותם בכל מקום, לקח לי כמה שנים להבין עד שרק אני רואה אותם, ואז כמה שנים להבין שאני צריך להסתיר את זה, ואז כמה שנים להבין שאני יכול לחיות עם זה בטוב, ואז כמה שנים להבין שאני לא רוצה לזה בכלל, וכמה שנים לנסות את כל הדברים ההפוכים מזה בשביל להיות חלק מהעולם כמו שהוא, ואפילו לנסות לשנות את העולם בצורה הכי, אתם יודעים, הכי מקורקעת שיש. ואז כמה שנים להבין שאני רוצה לעשות מה שאני רוצה לעשות, ולנסות להיות מוזיקאי. ואז כמה שבועות להבין שהכל התרסק לי בפרצוף. ואחרי שכל הדברים האלה התרסקו לי בפרצוף, ואמרתי על חורבות חיי בגיל 26, 26, 27. אז הגיעה ישות שהיא בעצם המלווה שלי, שכל חיי ליוותה אותי, בן הברדק, שחשוב שאני אגיד את שמו, תודה לך. והוא אמר לי, הבנת, קלטת את העניינים, עכשיו הגיע הזמן שתתחיל להקשיב לי, לאן? והוא לקח אותי לסיבוב בברזיל, ושם נפגשתי במתקשרים שונים, שגם, שפשוט... ברזיל זה פרץ, אני ברזילאי, דרך אגב, גדלתי על תרבות התקשור ברזילאי, כי אמי גם מתקשרת ברזילאי, וגדלתי אצל משפחה של מתקשרים ברזילאי, זאת אומרת שגם מלווים אותי בעצם עד היום, חברים מאוד מאוד טובים, ופשוט הלכתי לסיבוב בברזיל עם פנבר, שהפגיש אותי מתקשרים, שונים שלימדו אותי את מה שנקרא תקשור קורפורל לתוך גופני, שבתוכו אני, בתוך הלימוד הזה פגשתי את צורן בפעם הראשונה, והוא אמר לי שהוא הולך לעשות איתי קצת עבודה, וזהו, מאז מגיל 27 בערך, אני עושה כל מה שהוא אומר, כל הזמן. בהתחלה היה לי את השם הזה, כי אני אדם מרדן מבסיסיות, עדיין. ובסופו של דבר נכנס, ואז הוא העביר את הסמכות לאשתי, הוא אמר, תעשה במקום מה שאני אומר, תעשה מה שהיא אומרת, וגם זה עובד. אני מקווה שכל הדברים יבינו את זה בשלב מסוים גם כן. וזהו, מעבר לזה, התקשור, בעצם אני צריך להגיד, בגלל שאנחנו כולנו יושבים על הכיסאות, לשים לב לא לשבת רגל לרגל בהצלדה. ולשים לב לא לשבת עם הידיים ככה. זה באופן כללי, אני מציע כל הכנס הזה לזרום פה. אין ספק שיש לי אנרגיות מאוד מגניבות, אין ספק שמגיעים הרבה מאוד ישויות מגיעות לדבר הזה. הן מתרגשות מזה כמוני ביותר. וזהו, תנו להם לתת לנו, תנו להם ליהנות איתם. יאללה חבר'ה נתחיל, שיהיה לכם בכיף. שלום לכם, שלום. אין לי שאת הדבר הזה עצמם מבין, בסדר. אני צריך לדבר פנימה, לתוך, נכון? פרימיטיבי, צורה מבקש, יש שם מישהו שיושב כאן לידה. אז אולי אפשר להזיז את הדברים, או אפשר להשאיר ולשים קריסטל שם, בבקשה. אם יש שם קריסטל, אם קריסטל, אז אפשר לקחת את הקריסטל של סורן ולשים אותו שם. שלום לכם, תודה רבה.
מאוד שמחים להיות פה, במקום הזה. יש הרבה מאיתנו שהתכבסנו פה היום, עבוד איתכם. אתם שומעים את סורן? כן. שומעים את סורן? כן? כן. בוא נעשה רגע משהו. סורן רוצה לשמוע. בוא נאמר, סורן יגיד לכם שלום. אתם תגידו שלום לסורן דבר. שלום לכם. שלום. יפה, זה טוב, זה חשוב. כשאנחנו שומעים אתכם, אז יש לנו עוד מידע לגבי מי נמצא ומה מצבכם הרגשי כרגע, ואז אנחנו יכולים לכוון את ההתנהלות של המעגל הזה בצורה יותר טובה. יש כאן הרבה מאוד אנשים מלווים, זה לא מובן מאליו. אנחנו כנישויות מתחילים הרבה מאוד זמן לכך שאנשים יהיו יותר פקוחים בעיניהם, באוזניהם, בליבם, לבוא ולחבור לנוכחות שלנו. אנחנו כל הזמן מעוניינים בקשר איתכם, וכמעט בכלל לא יכולים ליצור את הקשר איתכם, כי אתם כל כך עסוקים ומחושבים ומודאגים ומעוניינים ורוצים דברים ורצים אחרי דברים ובמטרות ובמחשבות שאולי כדאי לעשות משהו משהו אחר. אתם בטוחים שהחיים האלו הם כל כך חשובים, זה בסדר גמור, אין שום בעיה לחשוב את זה מדי פעם, אבל צריך לזכור גם שבסך הכל מדובר פה על חיים, ולא צריך להתרגש מהם יותר מדי. זה גלגול אחד מיני אלפי גלגולים שעשיתם כבר, ואתם תעשו עוד אם תצטרכו. אם לא תצליחו, כן תצליחו לעשות את הדברים שלמענם באתם בגלגול הנוכחי. זאתי החלטה שלכם עד כמה אתם תיקחו את החיים בצורה המדויקת והנכונה, ותעשו את העבודה הנדרשת בשביל לסיים תהליכים, וכולכם נמצאים פה באפשרות בגלגול הנוכחי על מנת לסיים תהליכים, כי אתם בסופו של דבר נשמות מתגלגלות. הגלגול הזה הוא הטוב ביותר שהיה לכם אי פעם בהיסטוריה הגלגולית שלכם. אתם מאושרים יותר מאי פעם שהייתם, מאמינו לסורה. אתם נמצאים במקום אנרגטי יפהפה עכשיו, ואתם קשובים אלינו, שזה מדהים, זה לא מובן מאליו בכלל. ואנחנו שמחים לבוא ולהצטרף לחוויה הזאת יום יום, כמה שתרצו, באמת, אם תאפשרו, אנחנו נגיע. אז כבר עכשיו, מי שמרגיש שיש לו מועקה, כי מאחורי כל אחד מכם יש ישות עכשיו. כל אחד מכם שרוצה לחוות אותנו במהלך היום הזה, תיגעו בעצמכם, תלחצו על מקומות שיש בהם מועקה ותקיעות. זאת ההתנגדות של האגו שלכם. זה הפחד שלכם מלאבד שליטה, זה הפחד שלכם מלשמוע את הדברים שאתם יודעים אותם גם כן. כולכם שמעתם את הדברים שצורן הולך לדבר עליהם. אין שום דבר חדש במידע הזה. המידע הזה נכתב על סיפור חייכם מתחילת הגלגול, והרבה מלפני מתחילת המסע הנשמתי, ממה שאתם קוראים המפץ הגדול. אין שום דבר חדש בתהליך הרוחני של נשמות בעולם הפיזי. אתם רק מתקשים כל פעם לקבל את זה. מתקשים לקבל את המידע ומתקשים לבחור, להיזכר במידע הזה. אך הפעם בחרתם גלגול מעניין מאוד, שבו לא תהיה לכם ברירה אלא לפחות לשמוע את המידע הזה בכל מיני צורות. כל ישות בדרך שלה תעניק את המידע הזה. כל ישות רוצה להעניק את המידע, לפעמים בעזרת ציור, לפעמים בעזרת שירה, לפעמים בעזרת כתיבה של ספר, לפעמים בעזרת ריפוי קונבנציונלי. ישנם ישויות שמלוות רופאים קונבנציונליים יותר ויותר, לפעמים בעזרת הרצאה, אנשים שמרצים. כל אדם שנמצא ברגע, נוכח ברגע באלמנט נתינתי, מתחבר פוטנציאלית לישות, פוטנציאלית, כן? השאלה, האם אתם מעוניינים בזה? או האם באמת גם יש לכם מטרה מעבר לנתינה שלכם? וזאת אחת הבעיות הגדולות ביותר, האגו הרוחני של האנשים שרוצים להתחבר לגבוה, כי אנחנו לא מעוניינים באגו. אנחנו לא באגו, אנחנו נפטרנו מכל האגו שלנו, כל הישויות נפטרו מכל האגו שלהם. זאת אומרת שאין לנו שום סיבה להוכיח את עצמנו, וזאת אומרת שאנחנו לא מפחדים מהרגשות שנמצאים בתוכנו, ואתם לומדים בדיוק את זה. ככל שהזמן עובר אתם תראו שאתם תנסו להיות משהו, ותנסו להשפיע, תנסו להראות שאתם מישהו, תנסו להיות טובים יותר, תתחרו, תדאגו, תנסו לשלוט על המציאות שלכם, תתכננו את העתיד, תדמיינו את העתיד, תרוצו לעבר מטרות. כל האלמנטים האלו הם פריחה, ולא נדבר גם על כל מיני טלוויזיה יותר מדי, אפשר?
לפני כמה שנים, אבל שאני מפסיק להיות נעים צריך להיות מודעים לכך, וגם ספרים יותר מדי, וגם רוחניות יותר מדי, מי שרוחני מדי זה אותו דבר, הוא בורח מהמקום הרגשי שלו ומההתמודדות היומיומית. ההתמודדות היומיומית והתהליכים הרגשיים זאת הנקודה שנותנת לכם כמתקשרים פוטנציאליים את היכולת להתחבר אלינו. זאת אומרת שככל שאדם יותר שמח עם עצמו ביומיום, אוהב את עצמו כי הוא יודע להתנהל נכון, כי הוא יודע מה להגיד ברגע הנכון ולא להגיד, מתי לשתוק, זו משימה מאוד חשובה בשבילכם ללמוד לשתוק, כי רוב הזמן תצטרכו לשתוק בשביל להרגיש טוב, ומתי לפתוח את הפה ולהגיד את הנקודה המדויקת ביותר למען ההרגשה הטובה שלכם, להשתנות בכל רגע שעובר לשיפור עצמי בחוויית ההרגשה הפנימית. ככל שאתם יותר מאושרים, הרטט שלכם מטפס למעלה. איך תהיו מאושרים? לא בעזרת זה שתקומו בבוקר, תסתכלו על המראה ותגידו, אני מאושר, אני מאושר, אני יפה, אני יפה, אני יפה, אני מוצלח, אני מוצלח, אני... מה? אתם לא מאמינים לעצמכם כי אתם לא כאלו. מאוד פשוט. תהפכו לכאלו, לא ליפים, יפים זה כבר תוצאה כלבי, אבל מאושרים, תהפכו למאושרים, הכל יעבוד. איך הופכים להיות מאושרים? לא מנטרות ולא מדיטציות יותר מדי, ממש לא. הדרך להיות מאושרים זה לעבור רגע אחרי רגע, בדיוק משנייה לשנייה, כל פעם להשתפר מול ג'וני הנחמד, צורה נהיה יותר מדויק, ילטף בצורה נהיה יותר נוכנה, זה מאוד מקביל הדבר הזה, אתם יודעים. יכול, סליחה, יכול לבוא ולגעת בג'וני בצורה יותר נכונה הפעם מאשר קודם, לבוא ופחות לכעוס עליו. אפשר לדבר מבלי הדבר הזה? אפשר. פחות לכעוס עליו. פחות להיות מקנא לג'וני, קנאה זה אגו. איך נפטרים מקנאה? אוהבים. האגו, הקנאה בסופו של דבר זאת האהבה של האגו. מישהו מקנא באחר ואומר שהוא אוהב אותו. איך נפטרים מהאגו? אני אוהב את מה שאני רואה בך. אני מעריץ את מה שאני רואה בך. אינני שווה דבר מולך, אימו את המשפט הזה. אל תפחדו להיות כלום. מה כל כך חשוב לכם להיות משהו? אתם חושבים שסיימתם גלגול אחד מאלפי הגלגולים שעשיתם ועוד יותר? ואלוהים שאלה אתכם, האם הייתם סופרים גדולים? מתקשרים גדולים? האם הייתם בעלי מקצוע מוצלח וכמה כסף היה לכם בבנק וכמה העריכו אתכם? זה לא מעניין אף אחד. השאלה היחידה שנשאלת היא האם סיימתם את הגלגול באושר? והאם רציתם לצאת מהגלגול? מה שקרה לכם כל גלגול? אתם כאשר תסיימו את הגלגול, אתם האנשים המודעים והיפים, אתם תצאו בשעדת שמחה, היי, סיימנו! אנחנו מכירים את זה, אנחנו מחכים לכם אחד השני, גם אלו שממועלים, אוי לא, אנחנו הולכים למות, נופלים במגלשה הגדולה, והופ, מגיעים לטוב ואומרים, איזה יופי, איך סיימנו את הגלגול, ומה אנחנו אומרים? איזה יופי שאתה מאושר כל כך, כנראה תצטרך לחזור לעוד אחד, נכון? השאלה שנשאלת, היא איך אתם, כאנשים שרוצים לעזור לאחרים, כמתקשרים, יכולים להגיע למצב שבו אתם מאושרים בכל רגע שעובר, ומתוך רגע מעניקים, מעניקים מהאושר הזה לסביבה. כי אתם, האנשים שמעניקים בתקשור, שמתכוונים לחבור אלינו, הישויות שרוצות לחבור אליכם, אתם אמורים להיות הדוגמה מפה והלאה. דוגמה של ענווה, דוגמה של חוסר התבוננות על העתיד וציפיות ודאגות ומטרות, של נוכחות ברגע ונתינה ואפשור לאלוהים לבנות את חניכם בצורה מאושרת ביותר, שהיא יודעת איך עושים את זה. אתם לא יודעים, אתם לא יודעים, אתם פשוט לא יודעים. ניסיתם ליגול אחד ושני ושלישי ורביעי וסברתם, כי חשבתם שלהיות מאושרים אתם צריכים להיות כך וכך, ונלחמתם ורצתם, ועוד פעם, השתפרתם מגלגול במגלגול, כמובן, אבל אתם באתם בתקופה הזאת במטרה לא רק להשתפר, במטרה להיות מאושרים באמת. ואושר אמיתי מגיע מחוויית הניסים שאלוהים מעניקה לכם כאשר אתם מרפים מהניסיון להעניק לעצמכם את הנס. זה האושר. איך הגיע החוויה? מי זאת? היא יותר מהחלום שלי! לא חלמתי אי פעם שיש אישה כמו העוקב על כמוהו, וזה הגיע, לא אני עשיתי את הילדים. וואו, מה זה דבר? אני יצרתי את זה? כמובן שלא. זה משהו עצום, גדול. החוויה של היום, הייתי רגוע, בלי פחד.
הסתובבתי ברחוב ונהניתי מכל דבר, כל אינו, עבדתי קשה. ובעבר סבלתי מקורנו ונהניתי כל שנייה של עבר. בעבודה התמסרתי לעשייה והתגברתי על האגו שלי. הרעיון שלכם שצריך לברוח ממרום שקשה לכם הוא אבסורדי לחלוטין. שקשה לכם, תשתפרו במקום עד שזה יהיה נפלא לכם, שזה יהיה נפלא לכם, הדלת הדבר הבא תיפתח, תאמינו לה, אני לא יודעת מה הדבר הבא, אתם לא. שיעורי ההרפייה מנסים להגיע אליכם כל הזמן, וסוף סוף אנחנו כאן, בישויות, בגוף של בחור אחד, גוף בעתיד יהיו גם אחרים, ולא נסורה, אני ישויות אחרות, אבל אתם, שתחילו את חייכם, תעניקו מידע, ותעבירו, ותדלפלו, נחבור אליכם, וסואן הוא נציג של ישויות. סואן, איתו יש אין ספור ישויות שעברו את התהליך בדיוק כמוכם. למה להקשיב לנו? כי אנחנו כבר היינו שם, אנחנו עשינו את זה. אנחנו הגענו לאושר מלא. סואן לא הסכים לעזוב את הכיבול האחרון בחייו. כעס, כעס עצום. כי הרגשות הם נפלאים, הסבל עובר, זה רק רגש. כי העשייה נפלאה, הילדים, האישה, השמיים, שלפעמים גם עולים באש, גם זה לא נורא. אפשר להתמודד עם דיון בגבול, ומי שיודע להתמודד רגשית בכל, לא מפחד מהחיים עצמם. ומי שלא מפחד מהחיים, פשוט חווה גן עדן עלי אדמות. וכאשר מסיימים את הגלגול, בחוויה של שלווה ואושר, ויוצאים מהגלגול, מחכה אלוהים ואומרת, הנה הכרטיס יציאה, בבקשה. אין סוף, האין סוף נוחה, לך תטייל, והפעם לא לבד, עם אהבת חייך, או אהבת חייה. ואנשים הקרובים באמת, שלא פחדתם להתקרב אליהם, ודיברתם ודיברתם ובעצם לא התמסרתם לרגע, ולנוכחות של הילדים, של האישה, של החברים הקרובים והרחוקים. חוויית העושר מגדילה את העולם האמיתי, שהוא לא פה, עם כל הכבוד, מאוד מוגבל לנדית המקום. וזה בסדר, זה מקום לגדול בו, ליהנות בו, וכמובן שחשוב מאוד לאהוב אותו כמו שצורן אמר. כאשר אתם מגיעים לאושר מלא בעולם הפיזי, החיבור שלכם לרקת הגבוה של האושר, שהוא המקום להתפתחות הרוחנית, כשהוא מטפס למעלה, כשהוא עולה למעלה, אתם משווים תדרים איתנו. כשצורן כבר פה יושב ומדבר אליכם, זה אומר שאני סומן לבד, כל הכבוד. אנחנו לא רוצים שתיודו עם בנו, בכלל לא. תקחו את המילים, תלמדו אותם, תפעלו בהם, תשתתפו בהם, תראו שדני, דני, דנה, אנחנו כבר נכון פנימה. וכאשר אתם תשאלו איך להיות מאושרים ברגע, לפעמים זה יהיה לבכות, לפעמים זה יהיה לחוס, כי צריך להביא הרגשות לא מול אנשים. תפסיקו גם עם זה לבקשה. ולאחר מכן, התמסות לכל רגע שקיים ואומר בנתינה, בעשייה, ביצירה, בהקשבה, בהתקרבות אמיתית, אתם מחבקים כל כך הרבה אנשים מוכרים. זה נאוד, זה נפלא, נחמד מאוד, אבל מה לחבק עם עדיין אנשים הקרובים אליכם, כן? הסדנה היא פה, בחיים שלכם, אל תרוצו לסדנאות יותר מדי. תשתפרו בכל רגע שעובר ותעבירו את אנרגיית הנתינה שלכם ביצירה, בנתינה, בעשייה, בפרויקטים, בכל דבר שעולה בדעתכם. בלי קשה לכם, תפתרו את הקושי. מפחיד אתכם, תביאו את הפחד, תתגברו גם על זה. ותבקשו אותנו, לא יותר מדי. תהיו עצמאים, כי אדם שהוא לא עצמאי, הוא לא נמצא בעלרקת גבוה ואושר. המתקשר, המטפל, המרפא, הרוחניות המודרנית היא עצמאות, חוסר נזקקות, כוח פנימי, חוסר פחד מהפחד הרגשי, והחלטה להתגבר מעל המכשולים בתוככם לעבר נתינה, לעבר יצירה, לעבר עשייה ולבד. הבסיס של כל העניין הזה, להיות ברגע שם ולתת לחיים לעבור מרגע לרגע מבלי מחשבה יותר מדי גדולה על כל רגע שלא נמצא ברגע הקיים. כי ברגע הקיים אתם תיתנו להביע רגש, או להשתפר, או להיות מדויקים יותר עם הילדים, נוכחים יותר איתם, או יותר פתוחים עם ההורים, או יותר נכונים עם החבר הזה או זה. הרגע פה, אלוהים תביא לכם את הסיבות להם, מהמקומות להשתפרות. אתם לא צריכים
אליכם עם הטלפון שתצלצלו, עם כך שאתם לבד מרגישים מועקה, אז מה לבנות? לא לראות טלוויזיה, מרגישים מועקה, אל תחלפו את הרגש, תביאו אותו חוצה, תרימו את דגל האהבה הרגשית, זה חשוב מאוד. הפכו להיות אנשים שלא מפחדים מחרדות, תלמדו אחרים לאחר מכן איך עושים את זה בדיוק. תנו ליצירה ולנתינה לעבוד אתכם בכל רגע שאפשר, ושם אנחנו הישויות נמצאות. באנו אל היום לשמוח אתכם בסיטואציה הזאת שעוד הולכת להתרחב מאוד. לא בגלל שצורן אומר כי אלוהים החליטה, היא זאת שהחליטה שמפה מעלה, בתמיסה הנשית המופלאה שלה, שבעצם בבסיסה כל מה שנאמר פה, נמצא בבנימים ובמרידים של התודעה הנשית האלוהית. היא החליטה שתמה תקופת הסבל והתחילה תקופת העושר. חקרתם סבל עד סוף התקופה במאה הנוכחית הקודמת, סליחה, חוויתם קיצוניות אינסופית, אין מחקור אישית. ואתם הסכמתם להיות נוכחים בפעימות הראשונות של התנועה הזאת. אז תשחררו את הידיים. שימו את הידיים אחד על ידי תזכים. תפסיקו להתנגד לעבודה שנראית לכם כרגע כל כך קשה. היא לא קשה. הדבר היחידי שצריך לעשות בשביל להציע אותה זה להחליט להיות מאושרים. וללכת רגע אחרי רגע, בעזרת מצפן הראש, האמינו לנו, חייכם יצבעו בעתיהם. וזה עכשיו, יש לנו זמן אחד לא. זה הזמן לשאלות. זה כבר הציע, תלך לנביע, תמות, יש שם מים. זה זמן יניח את הדבר הזה. כן, אפשר להגיד, כל שאלה שאתם רוצים לשאול, זמן פה לענות, לישויות כאן אתכם כל הזמן, עדיין. רגליים, נשימות עמוקות, בבקשה, תנו לנו לתת לכם, גם אם אתם מרגישים שאתם רעים ועשיתם דברים רעים, הכל בסדר, אלוהים סולחת על הכל, היא יכולה לשנות, לתת לכם את האפשרות להשתנות מרגע, מעכשיו ועלה, והכל בסדר, תתקו קצת על טעויות שהיו, תתקו את הדבר הבא, אלוהים אף פעם נותר פינה, רק היום נותר פינה, והגיע הזמן להיפרד ממנו, נכון? הגיע הזמן, הגיע הזמן. להיפרד מהאגו. תפסיקו לקשקש קשקושים לגביו. אתם יודעים טוב מאוד שהאגו הוא הסיבה לכך שעוד רגע העולם הולך להתחסן לחתיכות. רק הנשיות המודרנית תציל אותו, והיא אומרת אל אגו. בוחים אותו, מביאים אותו, משחררים ממנו ופועלים הפוך ממה שהוא אומר, עד שהוא הופך להיות מה שהוא. מפלצת קטנה שאפשר להניח אותה בצד ולחזור שוב לדיוק התנהלותי שהופך אתכם למאושרים יותר ויותר. בבקשה, שאלות. נאמר את השאלה. בגלל שהפחד להתמודד עם הרעיון הבא הוא גדול מאוד. בגלל שכאשר אתם אומרים לעצמכם, הבנתי את הרעיון, אני רוצה ללכת, זה אומר שלמדתם רעיון כלשהו. גלגולים קודמים היה מספיק טוב ללמוד רעיון כלשהו ולהניח לכם להיפטר מהגלגול. לא הפעם, ילדה יקרה. יש לכם חיים ארוכים, אבל קצרים מאוד. התקשורת ביניכם לאלוהות הופכת ונהיית מהירה ככל שהזמן עובר. הקרמה, שההגדרה המילונית לקרמה שהולכת להיות עוד מעט, היא יצירת המציאות על ידי הרגש, והמהירות של יצירת המציאות על ידי הרגש, הופכת ונהיית מהירה יותר ויותר. זאת אומרת שהימים שלכם רצים,
זאת אומרת שפעם, כאשר חוויתם חוויה של שעמום או דיכאון, היום היה יכול להימשך הרבה זמן. היום אם תהיו מאושרים או מדוכאים, תמצמצו, והיום יחלוף. השליטה על חייכם הולכת ונעלמת. זאת אשמתה של האלוהות וטובתה של האלוהות. כי זה אומר שאין לכם ברירה אלא למצוא את האיזון ביומיום המהיר הזה ובחיים שחולפים במהירות הבזק. אתם חייבים לעשות את זה. מוכרחים לאפשר לעצמכם את השחרור ואת ההתקדמות החוזרת יום אחרי יום. כי סיימתם הבנה בחודש אחד, מבחינתכם אפשר ללכת, לא, יש כנראה עוד אחד. אתם בחיים, אתם בחיים, יש כנראה עוד שיעור להקל, עוד השתנות ליצור, עוד פעולה לשכלל ולהידייק בה, עוד הרפיה מאגו לשים בצד, עוד חלום בהקיץ לזרוק לפח, עוד ספר שחשבתם שאתם צריכים לכתוב וכבר נכתב ונכתב ונכתב. עוד איזה שיר גדול שאתם אמורים לפרוץ איתו החוצה, שכדאי לוותר עליו, שהוא כבר לא באמת רלוונטי, אלא גורם למצוקה. ודווקא שם כאשר תרפו, השיר ייכתב, ודווקא שם כאשר תרפו, הספר גם כן ייכתב. דווקא שתרפו מהמטרה, המטרה תגיע אליכם. בבקשה, אתם יודעים את זה. אז כל פעם שאתם מרגישים די סיימתי, זה אומר שאם אתם בחיים, יש עוד שיעור. שיבוא היום ואתם תגידו, סיימתי. ואתם תראו שאתם מתים, אז סיימתם. בסדר? כן, בבקשה. כן, כן, ילדה. איך ללמד את עצמך להשתחרר מרגשי אשם? כן. כאשר בתוך דוחך, אתה יודע שאתה תתאם. ילדה יקרה ונפלאה, זו שאלה מצוינת. האשמה זה רגש המתנה הגדול ביותר שיש לכם. אדם שמונע את מעצמו חוויית אשמה, מונע מעצמו את הסליחה הפנימית שהוא צריך ליצור ואת ההתחדשות בהתנהלות שלו. לכן אמא שמרגישה אשמה כלפי הילד שלה כי היא לא ראתה כך וכך והייתה עסוקה מדי בעצמה בתחילת ההורות וחס וחלילה קרה מקרה כזה וכזה וכזה ואיננה מוכנה לקבל את זה שהילד בא ואומר אמא או אבא, בגללכם כך וכך וכך קרה. מה פתאום, מה פתאום, מה פתאום? כעס, אתה ילד שלי, אתה אמור לאהוב אותי, כל מיני מילים שכאלו. מה שקורה במצב כזה, רגש האשמה נשאר ולא נוצרת טרנספורמציה. תיקחו את האשמה בידיים ותהפכו אותה לחבר הטוב ביותר שלכם. תבכו אותה כאילו שאין לכם ברירה שנוחצים עליה עד הסוף, ותקיעו אותה. אני אשמה, אני אשמה, אני אשם, אני אשם. מבלי קשר למציאות תעשו את זה. תביאו כמה שצריך את הרגש עד שאתם תחוו שלווה. נכון, אני אשם, אני אשמה, אני מצטער, אני מצטער, תסלחו לי, וגם אם לא תסלחו לי, אני אחיה את חיי מפה והלאה. עם התשלום הגדול שאתה יצרת בכך שאתה לא תהיה איתי יותר או כך שלא תאהב אותי יותר או כל דבר אחר. ברגע שסליחה אמיתית מובעת נוצרת הרמוניה חדשה בקשר. אז איך להתקדם מהאשמה, ילדה יקרה? להאשים את עצמכם עד תום הגלגול הרגשי. שאלה נפלאה, תודה רבה. כן, מאחור שם, כן ילדה. כן, את. השם? יהודית, כן. דיברת על זה של להפוך מהמטרה. מטרה בכלל, נכון. לחדד את זה, בסדר גמור. סורן יסביר את זה בצורה כזאת. דיבר על זה לא מזמן במעגל, שסורן מאמין שלא יעלה, אז זה יהיה נחמד אם עכשיו נדבר עליו על זה שוב. אתם קיבלתם הוכחה מדעית בשנים האחרונות לכך שהמציאות כאשר אתם לא נמצאים בנוכחות איתה יוצרת קסמים. המדע נקרא מדע, איפה זה? קוונטים. קוונטים, תודה רבה לך. סורן לא זוכר את השם המסובך. למה אתם מוכרחים לשים שמות מסובכים על דברים כל כך קלים?
גיליתם שהאטום, כאשר אתם לא מתבוננים עליו, כי אתם לא מתבוננים על אטומים, אתם מתבוננים על המציאות הקיימת, כאשר אתם חודרים לתוך המימד הלא מתבונן, שאתם לא רואים בעזרת העיניים שלכם והחושים הרגילים מה קורה בתוכו, הוא פשוט זז ומתנהל בצורה לא הגיונית לחלוטין. בעוד כאשר אתם פוקחים את עיניכם לתוכו, הוא חוזר להתנהגות רגילה כמו העולם החיצוני. מה זה אומר? כאשר אתם לא נמצאים במודעות כלפי דבר קיים, הוא עושה בלגן קוסמי. דברים מופלאים קורים, לא הגיוניים, ניסים קורים. אותו דבר גם במימד החיצוני. בוא נגיד ואתם רוצים להיות מטפלים גדולים. אתם מתכננים, אתם חושבים על אסטרטגיה, אתם דואגים לשמכם הטוב, אתם חושבים כל הזמן מה מרגישים כלפיכם האחרים, אתם כל הזמן מתעסקים בכמה טובים האחרים, ושוכחים שכל היצירה שצריכם היא מגיעה מתוך רגש, פעימה רגשית, זה הכל, פשוט פעימה רגשית שלכם החוצה, ובעצם אתם יוצרים מתוך המצוקה הרגשית את הקיים סביבכם. כל רגע שעובר, עכשיו, זאת התבוננות של אדם אנושי על הקיים. ואם אתם תעשו את המשחק הקוונטי, ותחליטו שאתם עוצמים עיניים מהקיים, ומתחילים להתרכז בילדים שלכם, בני זוג שלכם, זה לא בני זוג, עדיין נפלא, ובעבודה הרגעית שלכם, ובדיוק בכל רגע קיים, במה אתם רוצים, מרגישים טוב עם כך, עם כך, עם כך, אתם מרפים מתבוננות עליו החוץ. אתם חיים את בועת חייכם, ואז האושר הולך וגדל, כי אתם משתפרים כל הזמן, הרטט משנה את אופיו, ואלוהים מסדרת את החיצוני. זאת הסיבה שמי שרוצה באמת להצליח ולהרגיש טוב, וגם לא חשוב אם הצלחה או לא הצלחה, עליו לתת לאלוהים לעשות את העבודה. ברור ילדה יקרה? כמעט, אם לא, כשתשאל את השאלה, לא באנו הנה לכמעט. כן, מה לא ברור עדיין? באמת, בגלל שאתם רוצים להשיג אותה, או בגלל שאתם נהנים מנתינה, או נהנים מהיצירה, או נהנים מהלימוד, או נהנים מהמגע עם האנשים שמגיעים בדרך, ההנאה היא רגעית, היא לא מהמטרה. המטרה היא הגורם לסבל הרגשי, לא ההנאה מהתנועה עצמה. אלוהים יודעת מה אתם רוצים. מי שרצה להיות מטפל גדול, אמר פעם אחת בבוקר, אני רוצה להיות מטפלת גדולה או מטפל גדול. מי שרצה להיות סופר גדול, אמר פעם אחת בבוקר, אני רוצה להיות סופר גדול. פעם אחת קרה, נכון? פעמיים גם, כן, נכון? 3 פעמים, 4 פעמים, 10 פעמים, 200 פעמים אולי, אולי אפילו 2,000 פעמים. נראה לכם שאלוהים לא יודעת מה אתם רוצים. היא יודעת טוב מאוד מה אתם רוצים. תנו לה לעשות את העבודה. תהנו מהדרך. הניחו למטרה. ברור? נפלא. כן, בבקשה ילדה. איך השם? צורן לא שמע סליחה. השם עוד פעם? פריה. פריה. איזה שם יפהפה. יפהפה. כן, בבקשה. זה המשך למה שאמרת, למה שכמו... מה היא? נכון. ואז אני שואלת שאלה כזאת. כן. מהמקור שאתה בא ואומר ומדגיש לנו אינפורמציה מאוד מדהימה. אם אני או כולם מבטרים עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, מה שנקרא באמת, באמת, באמת. כן. אוקיי? אז אנחנו, אתה אומר, בואו תתפקו ותאמינו לעבוד הקוסמי, איך שלא תקרא לזה. וזה משאיר אותנו במקום של הבינים. ואני שואלת, איפה המקום של הבינים? למה אתם מחברים את העשייה עם מטרה פעם נוספת? החיים מתקיימים. יש פה אדם שמגיע, אתם צריכים לשפר את ההתנהלות איתו. עבודה שהציעו, אתם צריכים להשתפר בעשייה עצמה. אתם צריכים לנוע מרגע... התהליך שסרואן מדבר עליו הוא הכי מקורקע בעולם. אנחנו הרבה יותר מקורקעים ממכם.
אנחנו לא עופים לממדים אחרים, אנחנו לא עסוקים בשאלות קוסמיות, כל רגע קיים להשתפר. אתם לא אוהבים את העבודה? כנראה אתם לא מספיק מקצועיים בה, תשתפרו גם בזה. אתם לא אוהבים את היחסים עם הזוגיות? תפתרו, רגליים וידיים, רגליים וידיים ילדה, כן, כן, בבקשה. תפתרו גם את הבעיה הזוגית ותשתפרו בכתיבה, תשתפרו, תתנהלו מתוך רצון לשפר את ההרגשה, מתוך רגע אחרי רגע. הדוינג שאתם מדברים עליו לא מתקיים כאשר אתם עסוקים בעתיד. אתם יודעים, אנחנו רואים אתכם כל כך הרבה, כל כך הרבה פעמים חושבים ומודאגים ומתכננים תוכניות שעות מתוך היום. אתם לא נמצאים בדוינג. אני בדוינג, יש לי מטרה? לא. אתם מפוזרים אנרגטית, אתם הולכים קבועים, הרטט שלכם מפוזר, הנשמה שלכם קבועה תחת שערת פחדים, אתם לא נמצאים בתנועה האקטיבית של הרגע. נתינה, עשייה, יצירה, נתינה, עשייה, יצירה. אתם יודעים כמה התקדמות מטאורית מהירה תקרה לכם אם אתם תניחו לעתיד, וכל הזמן תהיו בנתינה, הבאה רגשית, יצירה, הבאה רגשית, עשייה, הבאה רגשית, וכו, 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 וכו. ההתקדמות תהיה באלפי מונים יותר מהירה. כי אתם פשוט תהיו עסוקים יותר בדוינג. ברור ילדה? לא פשוט, נכון? לא פשוט לוותר על האגו. שימו לב כמה הוא נלחם בתוכם. שימו לב כמה הוא מחזיק, הוא מחזיק, הוא רוצה עדיין את המטרה. למה הוא רוצה את המטרה? מטרה, כי הוא מפחד. הוא מפחד להרפות, ומפחד להיות באמת בהתנהלות אקטיבית מלאה אל עבר המטרה. הוא מפחד להיות בנוכחות מלאה, כי אם הוא יהיה בנוכחות מלאה, הוא עלול להצליח. ואם הוא יצליח, הוא עלול להיחשל, ואז כואב רגשית. ולכן אתם מנועים מהחיים, כי אתם מפחדים מהכאב הרגשי שעלול להגיע במצבים כאלו ואחרים. בבקשה, תנשמו עמוק. אין סיבה לברוח מהאמיתות האלו. הן רוטטות בכם, במיוחד בכם. צורן לא מדבר כך ברוב המעגלים, ממש לא. הן אמיתות שנמצאות בתוככם. וזה לא יעזור לכם לכעוס, וזה לא יעזור לכם להשתולל, וזה לא יעזור לכם לתקוף, ולא יעזור כלום. בבקשה. כן, שאלה הבאה. כן, שם, שם. צורן מדבר על להשתפר בהבאה הרגשית של רגשות תוך כדי התהליך, אבל גם צורן מדבר על זה שהחיים שלנו הם בסך הכל חיים. נכון. ניבול אחד מיני רבים שהוא היה כמו חלום, משחק. נראה לי סותר מגן שם, איך אפשר להרגיש כאב, החמצה, פחד, ברצינות, בצורה טוטלית, עם הידיעה ההולכת וגדלה של בסך הכל חיים. זה נפלא, השאלה שלה נפלא, דבר ראשון. דבר שני, ככל שאתם יותר רואים את החיים כמה שהם באמת, החיבור לרטט הרגשי יותר זמין לכם. ככל שאתם מסתכלים על החיים כמו שהם, אתם יותר עסוקים בחוויה הרגשית שלכם. לכן זה מגבה אחד את השני. מבין מה שסורן אמר? לא כל כך. אם אדם רואה את החיים כחיים שהכי חשובים בעולם, אז הוא נורא עסוק בהאם הוא הולך להצליח, והאם הוא הולך כך, והאם הוא הולך כך וכך. המחשבות שלכם מונעות את ההכרה הרגשית הפנימית. כאשר אתם שמים את הכל בצד, ופשוט הלכתם לעבודה, חוויתם כישלון כלשהו, או אולי סימן לכישלון, אתם מזהים את הרגש מתאפס ועולה, מביעים אותו מלפני שקורה הכישלון האמיתי, אתם חוסכים לכם בעצמכם את היצירת מציאות שתגרום לרגש לצאת החוצה. ומתוך זה אתם מתמסרים לרגש עצמו. זה ברור מה שסורן אמר. וסורן שם כאן נקודה חשובה. אתם מביאים רגשות לפני שקורים הדברים, הדברים יימנעו ממכם. בסדר? תזכרו את זה. בבקשה ילדה, כן. כן, ניצן. שזה העולם שלכם, אין הבדל, כן? בסדר. דבר ראשון, השאלה הראשונה, עוד מסליחה ניצן. איך? ההתלבטויות. איך בוחרים בחירה? הדרך הזמינה ביותר מבחינתכם זה לזכור דבר ראשון שלא משנה מה אתם בוחרים, אלא האם אתם בוחרים. המימד האנרגטי שאתם נמצאים בו כאשר בחרתם משהו בטוטליות,
הוא מימד שבו אתם הופכים להיות ראש חץ בחזית האנרגטית. שם חוויה רגשית כבר משתפרת בכל מקרה, ויוצרת תנועה שתוביל אתכם לרגע הקיים, ומתוך זה גם שינויים. זה דבר ראשון. ממעבר לזה, אתם עומדים מול אפשרות אחת ושנייה, כל מה שעליכם לעשות זה לשאול, אם לא היה פחד בעולם, מה הייתי בוחרת? שם הרגש ההתרחבותי יהיה ברור יותר, אל מול הקיבוץ. תעשו את זה מספר פעמים ככל שהזמנים עוברים, והתהליך הזה יהיה כל כך זמין, שלא תצטרכו לשאול את השאלה פשוט. לכל שאלה באופן אוטומטי תבואו עם גישה אנרגטית שמגיעה ללא פחד, ואתם תרגישו שאתם יכולים לנוע כל הזמן מבחירה לבחירה. ברור ניצן, שאלה שנייה, סורן מצטער. התקשור איתנו הישויות. איך אתם יודעים שאתם מתקשרים איתנו? כל אחד יש לו תהליך אנרגטי אינטואטיבי אחר. אחד יכול להתחבר בעזרת קלפים, אנחנו אוהבים את זה. אחד יודע להתחבר בעזרת המטוטלת, אנחנו אוהבים את זה. אחד מתחבר בעזרת הנתינה עצמה כאשר הוא מדבר, אנחנו אוהבים את זה מאוד. אתם יכולים להתחבר לפעמים גם בעזרת כתיבה, ויש כאלו שמתחברים בעזרת פעילות גופנית. כל אחד שמנקה את אנרגיית הפחד מתוכו, מעלה את הרטט, ואז הוא זמין לשמע אותנו. ואם יש מישהו שרץ ברחוב ומצליח להתחבר מתוך זה, יש ישות שרצה איתו ולוחשת לו תוך כדי דברים. אתם לא מכירים את ההרגשה הזאת, אתם מכירים את ההרגשה הזאת. וכאשר אתם נמצאים ביצירה מופלאה, אוי, זה דבר נפלא, מה יוצא לי פה על הדף? ופתאום אתם מרגישים את חוויית ההתרחבות הרגשית הזאת, כמו אותו אדם שרץ בריצה. גם אז אנחנו באנו ודיברנו איתכם, ויש אחד ששם את עצמו בצד, ודיבר אל המטופל שלא יודע מה לעשות באותו מקום, ונתן לו מילים, ופתאום שכח את הדאגות של עצמו, ואז באה הישות שלו ולחשה גם לו באוזן, ואתם מכירים את הרגשת ההתחברות. זאת התנהלות תקשורית בסיסית. ממעבר לזה, ככל שתתקדמו ביכולת החיבור אלינו, כך אתם תזכו בנוכחות יותר גדולה שלנו אצלכם. תראו אותנו, תשמעו אותנו, מתחילים מקטן וזה מתרחב ומתרחב. ועוד דבר אחד נוסף שסורן יכול לבוא ולומר, אחד הסיבות העיקריות זה הפחד שלכם מלראות אותנו. פחד אמיתי, יש כל כך הרבה אנשים שמכנים את עצמם מתקשרים, שהם לא מעיזים בכלל באמת לראות אותנו, ולא מעיזים בכלל לחבור לאנרגיה שלנו. פשוט תאמרו לעצמכם שוב ושוב, אני לא מפחד להתחבר לישויות. אתם תזהו מיד שאתם מפחדים מאוד. סורן לא יודע למה. אתם מעדיפים להתמודד עם מהרבה בחינות עם גנב שנכנס דרך החלון, מאשר להתמודד עם סורן שנכנס דרך החלון. רק לא סורן. או, סורן, מה אנחנו נעשה כבר? נבוא, נגיד לכם שלום, נטריד אתכם עם עוד בקשה קטנה כלפי עצמכם והסביבה. מה קרה? לא באנו לעשות שום דבר מטוב. למה? כי אנחנו אוהבים להיות מאושרים. אנחנו לא באנו הנה כי אנחנו צריכים אתכם. אנחנו צריכים את הנתינה שלנו בדיוק כמוכם. זאת אומרת שהרטט הנתינתי רק הולך וגדל, ואנחנו הישויות רוצות להיות גם כן מאושרות ונהיה. לכן אנחנו מעניקים למי שמסכים לקבל מאיתנו, למי שעושה תהליכי שיפור ההרגשה וההשתפרות הרגשית והאושר, ויש הרבה מימדים ללכת אליהם. אנחנו לא עוקבים אחריכם כל היום. יש לנו חיים אינסופיים משל עצמנו. יש לנו זוגיות מפוארת שממשיכה לנצח נצחים, כי כבר לא מפחדים מהפחד של הפגיעות, ולכן למדנו להתחבר. יש לנו ילדים וחברים קרובים מאוד, כי אנחנו לא מפחדים מפחד הנטישה והכישלון. יש לנו נתינה מפוארת, כי אנחנו לא מפחדים מהביטוי העצמי ומהכישלון שמגיע גם בזה. יש לנו אין סוף, אנחנו ישויות, ואנחנו מבקשים ממכם ילדים יקרים, כי אתם ביקשתם מאיתנו לבקש את זה ממכם בגלגול הנוכחי, לא בגלל שום דבר אחר. כולכם ישבתם עם סורן מלפני הגלגול הזה בצורה דומה, יותר מפוארת מבחינת המבנה ועוד כמה דברים, ובטוח שהדבר הזה. כל האלמנטים היו דומים, ואמרנו לכם את אותם דברים, ושתרדו לגלגול מתישהו, סורן יבוא וידבר. תקשיבו, כמובן סורן, כמובן שנעשה דרך. ברור שנבוא לגלגול הבא להתקדם. זה לא ברור בכלל. אתם מתנגדים, אתם מפחדים. אנחנו מבקשים ממכם, בשביל שלא תטרידו אותנו בפעם הבאה, תנסו כבר עכשיו, תנסו שבוע, שבועיים, שלושה,
קצת זמן לנסות את התהליך, תנסו באמת, בוא נראה מה יקרה, יהיה גרוע, תחזרו לדאוג, לצפות, תחזרו למטרות שלכם, טוב? תחזרו לריצה האינסופית סביב הזנב שלכם, תחזרו לקנאה, תחזרו להשוואה, תחזרו לחוסר הנוכחות, מול הילדים, בסדר גמור, תחזרו לניתוק זוגי, בסדר? תחזרו למה שאתם רוצים, זה הזכות שלכם, אבל סורן הפעם בגלגול הזה יטריד אתכם כל הזמן, בגלל שהפתח. כן, בבקשה, כן, שם מאחור, הבחור עם הקור. עם הקור, אני קוראים שחר, יש לי שאלה. כן. חודש האחרון חוזרת לי בעת נשימה, כי אסתמה, אני חוזרת, התעוררה אחרי הרבה שנים. כן. אני אשמח לשמוע את הנקודת המבט שלכם. לגבי המחלה, שאלה נפלאה. האסתמה היא מחלה של אנשים רוחניים. למה? כי היכולת של אדם לנשום את החיים קטנה באופן בסיסי והתחלתי עם החיבור הטבעי שלו אל האינסוף. וכאשר אדם מחובר אל האינסוף, הוא איננו רוצה להיות בעולם המשוגע הזה. וכאשר אדם לא יודע לנשום את החיים, הגוף יסמן לו את זה. כאשר אדם יצליח להתגבר על פחדיו ולנשום את החיים ולהיות בהתקדמות וכו וכו וכו, האסתמה תשתחרר. אז אסתמטים יקרים, ניחנתם במחלה מקדמת. טוב? כמה זמן יש לנו? 5 דקות, מי יזכה בשאלה אולי, בוא לא נעשה כזה, כן בבקשה. שלום, איך לומר את השם? רועי. רועי, כן. רציתי לשאול על, דיברת על פיזור אנרגטי קודם, יש לנו כל כך הרבה תפקידים בעולם הזה, אנחנו צריכים לעבוד, צריך למשפחה, וצריכים לדאוג לבת זוג ולחברים, ולהורים, ולעצמנו, כשאני מרגיש שהרבה פעמים אני לא מצליח לדאוג לשום דבר. כן, כן. הבעיה מגיעה בפיזור, כאשר אדם לא נמצא נוכח מרגע לרגע, ונותן לדאגה של רגע אחר להיכנס לתוכו. אם אתם תצליחו לעבור מתמונת חיים לתמונת חיים, מנשימה לנשימה, ותתנהלו בדיוק בכל רגע, אתם תסתדרו עם הכל, אתם תראו איך הכל יתייצב בצורה מושלמת בסיפור חייכם, בסדר? כך אתם תרגישו גם את האיזון ואת החזרה האנרגטית. כן, בבקשה. שלום לך, עודד. בצורה מאוד נהנית, תודה. כן. איך אני משמרת אצל הילדים שלי את הראייה שלהם, את האישויות? פשוט אוהבת אותם. רק. אין שום דבר אחר, לאהוב ללא תנאים, לאהוב ללא ציפייה לאהבה בחזרה, לאהוב מתוך ידיעה שגם צריך לשים גבולות, לאהוב מתוך ידיעה שהם הולכים לעבור את הסבל שלהם בחייהם, וצריך לאפשר לזה גם כן לקרות, ולאהוב מתוך ידיעה שיש לכם את התשובות למועקות שהם חווים, ובבוא הזמן תוכלו להעניק לכם להם את התשובות גם כן. בסדר? בהצלחה ילדה יקרה. כן, כן, גם סורן יגיע אליה, מבטיח, כן. השם בבקשה. כן, שרה. אני עובדת עם אסירי עולם. כן. אם הייתי מזמינה אותך לכלא, היית אומר להם אותו דבר, אתם בסדר כמו שאתם, אל תשאפו להשתפר. אם סורן היה עובד עם אסירי עולם, סורן היה גורם להם לקבל את העובדה שפה הם כלואים לנצח נצחים, והם אשמים במה שהם עשו, ועליהם להביע את האשמה לחלוטין עד הזיקוק הרגשי. שם תהליך כבר יקרה. האנשים שחוו מאסר בחייהם, וכולכם חוויתם חוויה כזאת, הם לא הראשונים, הם בתהליך בקצב משלהם, אתם יכולים להזכיר להם מתוך הזיכרון שלכם, שקבלת המציאות כמו שהיא, וההחלטה לבוא ולהביע הבעה רגשית ולהשתפר רגשית בתוך הדבר שקיים, זה מה שנותר להם, זה רק מה שנותר להם. ואז הם יוכלו ליהנות מהשקע על הקיר, ומהספר שהם קוראים, ומההתמודדות הרגשית שקורית בתוך עולמם הקטן והסגור, ולהפיע את הכאב ולצעוק סליחה, עד שהם יבינו שאלוהים סרחה, אבל רק בגלגול הבא הם יזכו בחופש. הם יקבלו אמונה והכרה בנו, למרות התשלום שהם מחייבים את עצמם לשלם. ברור ילדה, והצלחה נפלא. כן, בבקשה. מדבר אבל להתגבר על הפחד. להביע את הפחד ואז להתגבר. כן. איך להתגבר על הפחד? אקטיב. כן. ודבר שני, שהפחד יש לו גם בסיס ריאלי, כי הוא לא איזה פחד מופרך. כן. יש לו בסיס מציאותי שבגללו קיים אולי גם לשמור. כן. בסדר. רגש יוצר מציאות. פחד טמון בכם, הוא יוצר מציאות קיימת עם הפחד עצמו.
ברוב מוחלט מהמקרים, הקרבה של המציאות לעבר הרגש היא לא גדולה מדי. רק כאשר אדם לא מסכים להביע את הרגש, המציאות תתקרב ותחבוט בפניו בשביל שהרגש יהיו בה החוצה. בסדר? לכן, ההחלטה לבוא ולזהות את הסכנה ולהביע את התגובה הרגשית כבר מלפני שהיא קורית בעצמה, לשחרר את המטען הרגשי בטוטליות ובאפשור מלא. כאשר אדם עושה דבר כזה, הוא משתחרר מהאנרגיה הרגשית, ואז הוא יתבונן אל מול המציאות, ויהיה מדויק בתוכה. נכון, פעיל, מאוזן ושלב. הבעה רגשית, התגברות אקטיבית מעל הפחד, באקטיבית התנהלות מאוזנת, שכבר הכילה בתוכה את הגרוע ביותר, זה המקום לשינויים מדהימים, ניסים בבעיות שנראה שלא יוכלו להיפטר. ילדים, תודה רבה לכם, שבו זקופים במקום בבקשה, נעשה רגע משהו קטן ונמשיך, לא צריך, תודה רבה, לעצום עיניים, לעצום עיניים. ג'וני, סורן צריך עכשיו את הדבר, בבקשה. תודה, תודה, תודה. עיניים עצורות, בבקשה. ביחד עם סורן, שלוש שאיפות עמוקות. שאיפה המשלה. נשיפה. שאיפה שנייה. נשיפה. שאיפה שלושים. שצורן, שפשוט יקרה, והוא יגיע.